שלום חברים, היום אנחנו מדברים על תוצאות או תירוצים. סמינרים, האמת, לא מביאים להישגים. מחנות אימון לא נותנים תוצאות. שיעורים פרטיים הם סתם בזבוז כסף. היום תוכנית הלימוד לריקודים סלוניים הן מאוד מגוונות. בטוח שגם אתם משתתפים בסדנאות, סמינרים עם מורים מהארץ ומחול. פעילים במחנות לימוד ולוקחים שיעורים פרטיים, אך משום מה זה לא מביא להישגים ואתם עדיין נמצאים במקום מחוץ לגמר בתחרויות. אפשר לעשות מזה מסקנה, כל זה לא עובד וזה סתם בזבוז כסף. מוכר? בטוח שכל אחד חשב פעם מחשבה הזאת. עכשיו בואו נדבר בגלות ובכנות. את כל המידע שאתם מקבלים בפעילויות האלו אתם לא מיישמים, לא מציעים לפעול. אם אתם רוצים שיקרה נס ושהמצב ישתפר, הנה 5 עצות לקבלת תוצאות טובות מסמינרים, מחנות אימון ושיעורים פרטיים. טיפ מספר 1. עדיף פעם אחת מיידי מפעמיים מושלם. כשאתם משתתפים בסמינר, מחנה אימון, לוקחים שיעור פרטי, הדבר הכי חשוב זה לתרגל. אולי התרגול יהיה לא מושלם, אולי התרגול שלכם יהיה עם ציון בקושי 60, אבל הוא יהיה. התרגול הכי גרוע עובד ומקדם הרבה יותר טוב מתרגול מושלם אשר לא יתבצע. וכך בכל דבר. טיפ נוסף, תשאירו את האופטימיזציה לאחר כך. נכון, אולי אפשר לעשות אופטימיזציה למשימות שאתם מקבלים, לעשות אותן אחרת, לעשות אותן יותר טוב, אבל לפני שאתם עושים אופטימיזציה, תעשו את הדברים בדיוק איך שאומרים לכם. קודם כל, קיבלו מזה תוצאה ואחר כך לבריאות. תעשו אופטימיזציה כמה שאתם רוצים. להגיע להישגים ולהיות אלופי קריאות, זו שיטה. טיפ נוסף, תיישמו באופן מיידי. זוכרים את הכלל של 72 שעות? אם לא יישמתם, הפנמתם או הוצאתם לפועל את האינפורמציה שקיבלתם באופן מיידי, אז מוח שלכם רואה את האינפורמציה הזו כמיותרת והוא עושה לה דילית, מוחק אותה. לכן יש לכם רק 3 ימים כדי ליישם את הידע החדש לפני שאתם שוכחים אותו לצמיתות. וכאן אני מגיעה איתכם לטיפ נוסף, זה כבר טיפ הרביעי. יש מצב שבין המשימות שקיבלתם, יש כאלו שמאוד לא נוח לכם לעשות ולתרגל. אתם מוצאים 99 תירוצים כדי לא לעשות זאת, ורוב הסיכויים שאתם פשוט פוחדים לצאת מגדר אנוכיות. בדיוק משימות כאלה חובה לעשות. כשאתם מתגברים על הפחדים שלכם, אתם מקבלים המון אנרגיה, וכתוצאה מכך ההישגים הרבה יותר איכותיים. והטיפ הנוסף, תעשו יותר, תחשבו פחות. כן, אולי זה הכלל החשוב ביותר, הפשוט ביותר ובו זמנית הקשה ביותר. כשאתם מבינים שצריך לעשות משהו, לראש שלכם מתחילות להיכנס מחשבות. פה צריך לחשוב, אולי זה לא יצליח, טוב, אולי אני אשב עוד חצי שעה בפייסבוק. ברגע הזה, אתם פשוט צריכים לאסוף את עצמכם ולנתק את כל המחשבות וישר ללכת לעשות, לתרגל, ליישם ולקבל תוצאות. שיהיה לכם בהצלחה.